כבוד הרב, אני באתי במיוחד מחדרה. ברוכה הבאה. כי יש לי בן בבית חולים לליפה בטיפול נמרץ, מצב מאוד קשה. אבל לפני כן רציתי לספר סיפור של השגחה, סיפור של ישועה גדולה מאוד שקרתה בזכות הרב לפני 9 שנים בערך. אני הגעתי עם אדם שהוא משוויץ, יושב ראש ארגון חסד של תורמים משוויץ שהיה בארץ, והוא חולה קשה מאוד בסכרת. רגליו היו, כל האצבעות שלו היו שחורות עד העצם, ואני המלצתי לו לפני קריטה, המלצתי לו לבוא להרצאה של הרב ושהרב יברך אותו בבריאות שלמה. הגענו לפתח תקווה, ומכיוון שהוא ציוני נלהב, אז הוא דיבר על המצב שלנו בארץ, בעולם, וסיפר על הציונות שלו ועל האהבה שלו לעם ישראל ולארץ ישראל. ובין היתר הוא סיפר, הוא גר במושב מאור, הוא סיפר שפרצו, תקפו את הבית שלו מחבלים, והוא ואשתו הצליחו לברוח. הם ניצלו, בינתיים הרגליים שלו נכנסו באיזה טייל שם, ומאז, מכיוון שהוא חולה סכרת, אז האצבעות שלו הם נפגעו. הוא לא דיבר בכלל על על המצב שלו, על הבריאות שלו, הוא דיבר רק על ציונות. הוא קצר שם מחיאות כפיים סוערות, מאוד התחבב על הקהל, וזהו, הוא סיים את השיחה, ואני וחברתי נומי, שהיא הייתה איתי, היא ידעה להכל. צעקנו לרב, הרב, תברך אותו, בריאות ברגליים, בריאות ברגליים. והרב ברך, וכולם אמרו אמן. למחרת בבוקר, אני מקבלת טלפון מרונלד, קוראים לו רונלד, והוא אומר לי, תשמעי שרה, אני פעם ראשונה הולך להתקלח, ואני לא רואה דם על הרצפה. אני הולך לחדר, אני מסתכל על האצבעות, ואני רואה אותם כמו של תינוק. אמרתי לו, אני חייבת לבוא לראות. נסעתי עם נומי, מהר מאוד אליו, ופשוט זה לא יאומן, האצבעות היו כמו של תינוק. פשוט כל הפצעים נעלמו לחלוטין. נשאר פצע אחד, צהבהב, שאיתו הלכנו לרב גרנמן לשאול אותו לאיזה רופא הלך לטפל, והרב גרימה נתן לנו כתובת של רופא בירושלים, שהוא אליו נסע 3 חודשים כדי לטפל. אחרי 3 חודשים, באמת הצליח לרפא גם את הפצע הזה. זאת אומרת שמה שנעשה עם הפצעים השחורים, כתוצאה מהברכה של הרב, שהם נעלמו לגמרי, זה לקח לילה אחד, אולי פחות, והפצע הצהוב הזה לקח 3 חודשים. אז אני הייתי חייבת לספר את זה לרב, אני שמרתי הרבה שנים את זה ולא הצלחתי להגיע, ניסיתי לעוזר של הרב לדבר, לנסות לעשות מזה קידוש השם, באמת מהקידוש השם הזה. וסוף סוף החלטתי שהיום כשאני באה לבקש שאולי פה בקהל הקדוש הזה ייקחו, אם הם רוצים, אם הם מוכנים לקחת קצת קבלות בשביל הבן שלי, שאני מצאה במצב מאוד מאוד קשה, בחור בן 27, שהיה במסיבה, לקח איזה סם, ובהבנותינו הרבים נגועים מאוד הנוער הזה היום, למרות שהוא לא היה קרוב לדברים האלה, אבל במסיבה עם בנות ובנים וזה, הוא נסחף. והוא לא ידע מה הסם הזה יחולל. הוא הלך לישון ואיבד הכרה בתוך שינה. והוא לא ידענו את זה. הוא ישן על היד, ומתוך שהוא לא זז כל הלילה, אז הנזק של כתוצאה מזה שישנים, ככה הסבירו הרופאים, על צד אחד והיד היא לא משוחררת, אז עוצרים את הדם, ואז החמצן למוח הוא מאוד קטן. ובנוסף לרעל שהוא הרעיל את עצמו, הוא הגיע במצב מאוד קשה לטיפול נמרץ, אי ספיקת כליות, כבד גם נפגע,
והיום הוא מונשם ומורדם. יש לו דיאליזה כל יום. בחור בן 27 שעוד לא נשוי. יש לי 6 בנים, זה הבן השישי. אני חיה עם בן אדם, עם אבא שלו, כן? הוא חילוני. ו-20 שנה אנחנו כבר חיים במצב של מלחמה, כאילו כל אחד מושך לצד שלו. הוא בצד של החומר, של העולם הזה, ואני בצד של הרוחניות, של היהדות. הוא קצת נקרא בין שנינו, ויכול להיות שהוא תמיד היה אוהב להגיע לקצה, ממש לקצה, בסכנות, אם זה בתאילנד, שהוא עשה דבר שהרבה לא עושים אותו, כשפגעו בו שם, אז הוא קילל את המלך, והתנפלו עליו 40 טליאנטים, הוא יצא מזה חי. והרבה פעמים בחיים הוא הגיע לקצה ויצא חי. הפעם הזאת היו כל מיני הזדמנויות להציל אותו מהמצב הזה, אבל ראיתי שהקדוש ברוך הוא חסם את הדרכים לעזור לו. כשהוא היה במצב של קריז, הוא הלך לחפש הדולן. ככה אמרו לו, הוא לא מתמצא בזה. אז הוא הלך לחפש הדולן, וכשהוא הגיע כבר לבחור שנתן לו את זה, אז באה המשטרה וקפצה על הבחור ואמרה לו, אתה נקי, למה אתה משתמש בזה? ושפכו לו את זה. והוא הלך הביתה, והוא איבד הכרה, וזה מה שסיפרתי קודם. עכשיו, למה אני מספרת את זה? קודם כל, בשביל גם להביא מסר לבני הנוער היום, להבין שחושבים שאם נוגעים פעם אחת בדבר הזה, זה לא יקרה כלום, וזה לא נכון. קודם כל, אף אחד לא מכיר את הגוף שלו, והוא לא יודע איך הדבר הזה ישפיע עליו. ושנית כל, כשלוקחים פעם אחת, אז יכולה להיות פעם שנייה, שלישית, ואז מגיעים למצב שאי אפשר לצאת מזה. עכשיו, הבן שלי הוא בחור מאוד מאוד רגיש, מאוד רוחני, הוא נקרא בין להיות דתי לבין להיות חילוני. וכל חדרה מתפללת עליו. אנשים שמכירים אותו מאוד אוהבים אותו, ואנחנו מתפללים שיצא מהצרה הזו. עכשיו אני מבקשת, אם מישהו מפה מהקהל מוכן לקחת על עצמו, אני יודעת שזה הדבר שיכול מאוד מאוד לעזור ולהושיע. מי מוכן לקבל על עצמו ללמוד שעה בתענית דיבור כל יום חודש לרפואתו של הילד? שעה אחת בלבד. ילד בן 27. ילד בן 27. נו, יש עוד? אולי ראש הכולל, עם כל הכולל? אולי כבודו יקבל על עצמו להפסיק את ההרצאות האלה. לא בשביל זה באתי, לא. אני באתי בחדרה לא בשביל זה. אתה לא מוכן לעזור לי? אני לא מוכנה, לא. את לא צריכות, הבנתי. דרך אגב, כשבאתי לפה, אני דיברתי עם רב, תלמיד חכם גדול מאוד באזור חדרה, אני לא רוצה להגיד את שמו, ואני, בגלל שהיה את כל הנושא של המחלוקת וזה, למרות שאני חיה בצילו של הרב שנים, מאז שחזרתי בתשובה, אני פשוט, הרב מחיה אותי בהרצאות שלו, ואני אוהבת אותו מאוד, את הרב אמנון יצחק. למרות זאת, בגלל המחלוקת, אני שאלתי את הרב, מה אתה אומר? אני יכולה ללכת בשביל הבן שלי? הוא אומר לי במילים האלה, הרב אמנון יצחק צדיק וישר באופן מיוחד. יש אנשים שלא יכולים לסבול את היושר הזה. זה מה שהוא אמר. אז מי מוכן בעזרת השם ללמוד שעה בתענית דיבור? ברוכים תהיו, יפה מאוד. מה השם שלו? רמי גד בן שרה. רמי גד בן שרה, השם יזכה אותו לרפואה שלמה וישועה קרובה מהרה, אמן. אמן. תהיו בריאים ותשמעו בשורות טובות, אמן. אמן.